שלום וברוכים הבאים לערוץ טוב, אנחנו מזמינים באתר האינטרנט, בפייסבוק, ביוטיוב וגם בקבוצת הוואטסאפ השקטה שמזרימה אליכם לטלפון את התכנים הכי נוח, הכי מהר והכי קל לשיתוף. אנחנו אוטוטו בחודש הרמדאן, נתחיל ממש עוד מעט ויחפוף הפעם הזאת גם לחג הפסח. עדיין לא הגלידו כל הפצעים מחודש הרמדאן שחל לפני שנתיים, מבצע שומר החומות. מאידך, הממשלה הקודמת באיזושהי דרך לא ברורה הצליחה לצמצם את היקף ההתפרעויות של ערביי ישראל ואת הטרור שנלווה מפעם לפעם לחודש הרמדאן. כדי להבין מה מצפה לנו הפעם הזאת, אנחנו נאמר שלום למזרחן יוני בן מנחם. שלום. שלום לך. נתחיל בשאלה, האם ידוע לך על איזשהו מידע מודיעיני, על היערכות יוצאת דופן כפי שהייתה ערב הפוגרומים שנערכו לפני שנתיים בשומר החומות? תראה, לגבי ערביי ישראל זה עדיין לא ברור, לגבי מה שיקרה בערים המעורבות עדיין זה לא ברור, אבל לא צריך פה מידע מודיעיני יותר מדי, כדאי פשוט להאזין למה שאומרים מנהיגי חמאס והג'יהאד האסלאמי, ולמה שקורה בשטח. בואו נתחיל ממה שהם אומרים. ובכן, יש החלטה אסטרטגית שלהם, אמר את זה כבר לפני כמה ימים חאלד משעל בצורה ברורה, שאנחנו הולכים לימים חמים ולאינתיפאדה חדשה במהלך הרמדאן. יש פשוט החלטה אסטרטגית להסלים במהלך החודש הזה, ואם אתה מנתח גם את מה שקורה בשטח מבחינת הזעם העממי שנמצא בשטח, גם במזרח ירושלים, תכף ניגע בעניין הזה, ובמיוחד בשטחי יהודה ושומרון, אתה יכול לראות שאנחנו במגמה גדולה של הסלמה. תיקח את האירוע שהיה בג'נין, שבו חוסל המחבל הרוצח מחווארה, עבד אל פתח חרושה, ועוד כמה מחבלים שנהרגו איתו. תיקח את האירוע שהיה הבוקר בכפר ג'אבה באזור ג'נין, שהימ"מ חיסל 3 מחבלים, חברי חוליה שהיו בדרך לפיגוע, והזעם העממי שמצטבר, ואתה יכול לראות את זה כמעט כל לילה. יש תהלוכות זעם במרכזי הערים הערביות ביהודה ושומרון, בעיקר בצפון הגדה, בטול כרם, ג'נין, שכם, אפילו ברמאללה ובבית לחם אתמול בלילה. ואתה רואה שהגל הזה של הזעם הוא מצטבר ומצטבר, ובסופו של דבר הוא יבוא לידי פיצוץ. איך הוא יבוא לידי פיצוץ? אז זאת השאלה, יוני, אני רוצה לשאול, כי מצד אחד אתה מדבר על הזעם המצטבר, מצד שני אנחנו רואים שאנשים ששימשו יעדים לחיסול, לפחות בשני המבצעים האחרונים, אותם מבצעים שגרמו לזעם הזה, הם לא המחבל הפשוט מהיישוב, הם כנראה לא אותם מאנשי השורה של גובה הראיות שיוצאים לראות על איזה פילבוקס באמצע הלילה, בלי שאף אחד נפגע מדי לילה. הם כנראה יחידות עילית, אנשים בעלי יכולות יוצאות דופן, שגם לפחות במקרה של חרושה ביצע את אותו פיגוע נוראי בחווארה ורצח 2 יהודים. אם מדובר בזעם שכל פירותיו ובסופו של דבר יידוי בקת"ב פה וירי לעבר מבנה נטוש שם, אולי מדובר בזעם שישראל יכולה להכיל. לא, יש לך טעות כאן, מכיוון שהזעם הזה של חוליות מאורגנות ושל קבוצות חמושות, זה דבר שהמודיעין הישראלי בהחלט מסוגל לאתר וגם מסכל, ואתה רואה את זה הבוקר בחיסול של המחבלים בכפר ג'אבה, שהיה מידע מודיעיני לשב"כ והגיע לימ"מ ובוצע חיסול בשטח. אנחנו מדברים פה עכשיו על תופעות זעם של מחבלים בודדים, שאין לך שום התראה מודיעינית לגביהם, אין לך שום יכולת לדעת מה הם מתכננים ומה מדליק אותם לצאת באותו רגע לפיגוע. הם גם מאוד נזהרים מלהתבטא ברשתות החברתיות, הם נזהרים לא להשאיר צוואות, נזהרים לא לערב את בני המשפחה שלהם במה שהם מתכננים, כדי שאחר כך בחקירה הם לא יעצרו בני המשפחה ויענשו, ולכן את זה קשה מאוד לאתר מראש. דוגמה בולטת לכך עם הטבח שהיה בשכונת נווה יעקב בירושלים ביום שישי בסמוך לבית הכנסת, כאשר המחבל חיירי אלקם בא ועשה שם טבח
לבדו, מבלי שאף אחד ידע מה הוא מתכנן, ופשוט טבח במתפללים שיצאו מבית הכנסת, כל מי שהיה ברחוב. אנחנו מדברים על דוגמאות כאלה. למעשה אתה יכול לראות היום גם, אני ראיתי הבוקר קריאות ברשתות החברתיות הערביות, שאנחנו רוצים פעולות אלקמיות, בסגנון של אלקה. זה כן. החשש פה, כי אלה פיגועים שקשה מאוד לאתר אותם, וסביר להניח גם שהם יקרו באיזשהו עיתוי. עכשיו כן. אתה צריך לדעת גם מה מתכננים ארגוני המחבלים, זה גם כן דברים מאוד גלויים. למשל, הם רוצים להתסיס את הרחוב הפלסטיני באמצעות שני גורמים עיקריים. הגורם האחד זה האסירים הביטחוניים בבתי הכלא בישראל, והדבר השני זה הר הבית או מסגד אל-אקצא. אז לגבי האסירים הביטחוניים, כבר 16 יום, כל האסירים הביטחוניים, אנחנו מדברים על כ-5,000 אסירים בבתי הכלא בישראל, הם עושים צעדי מחאה, והם הודיעו שבתחילת רמדאן הם עוברים לשביתת רעב מלאה במחאה על הצעדים של איתמר בן גביר נגדם, ובמקביל נמשכת ההסתה בעניין מסגד אל-אקצא והר הבית, וזה צפוי לגבור מכיוון שבמהלך חג הפסח אמורה להיות עלייה מוגברת של יהודים להר הבית, ולכן כל הדברים האלה מתנקזים לתחילת הרמדאן או לאמצע הרמדאן, שאנחנו נראה הסתה מוגברת, וגם יהיו פיגועי נקם ופיגועים לעודד את הרוחות, לשלב את הרוחות במזרח ירושלים ובשטחי יהודה ושומרון, כדי להגיע לאותה אינתיפאדה שהיא כרגע מטרה אסטרטגית. אז אני רוצה לשאול בהקשר הזה, יוני, בתוך השיח הערבי ההולך ומשתלהב לקראת הרמדאן, באיזו מידה אתה רואה שמחאות השמאל המשתוללות כאן אצלנו מקבלות מקום בתוך השיח הזה? באיזו מידה הן מדרבנות ומעודדות את האויב להרים נשק? אני לא יודע אם הן מדרבנות, אבל הן בהחלט מעודדות, מכיוון שהן יוצרות, הן מגבירות את תחושת האופוריה בקרב ארגוני הטרור, שהם מפרשים את המצב שנוצר, שישראל הולכת ונחלשת ונמצאת על סף התפוררות, ואין בה לכידות, ואין בה לכידות לאומית, ואין בה שום רצון להילחם יחד נגד הטרור הפלסטיני. יכול להיות שהם חושבים שבאמת תהיה סרבנות בקרב כוחות הביטחון של ישראל כתוצאה מהמחאה, וזה בהחלט מעודד אותם, מכיוון שהם רואים בזה חולשה גדולה מאוד של ישראל, ואצלהם זה ברור, כשישראל נתפסת כנחלשת, צריך להסתער עליה ביתר כוח באמצעות מעשה טרור. אז זה בהחלט מעודד את ארגוני הטרור, ואני יכול להגיד לך אפילו את איראן. האיראנים אפילו, אמצעי התקשורת באיראן עוסקים בהרחבה בגל המחאה בישראל, והם אומרים, הנה אללה מחזיר לכם, אתם מודדתם את מחאת החיג'אב, אצלנו אתם עמדתם מאחורי מחאת החיג'אב, אנחנו כבר התגברנו על מחאת החיג'אב, ועכשיו זה עובר אליכם, ואתם תהיו אלה שהתפררו והתפרקו. כן. אז זאת התחושה גם ברחוב הפלסטיני וגם בקרב מדינות ערב שמקיפות אותנו, וגם באיראן. אני רוצה לשאול לסיום, יוני, לפני פחות משבועיים הייתה פסגה בעקבה, מעט מאוד דיברו עליה לפני, אחרי ותוך כדי, זה קרה ממש תוך כדי הפיגוע בחווארה, נשמעו קריאות להחזיר את המשלחת, אבל עוד לפני שהספקנו להבין מה קורה, המשלחת כבר חזרה כי היא סיימה את עבודתה. מה קרה שם? מה היה כל כך דחוף לצחי הנגבי להגיד לנציגי הרשות הפלסטינית פנים אל פנים שלא ניתן לומר בטלפון, באינטרנט, בהודעות פומביות? לא, אל תאשים את צחי הנגבי, הוא לא אשם פה במקרה הזה, הוא שליח של ראש הממשלה נתניהו, בתוקף היותו ראש המועצה לביטחון לאומי. מה שקדם לזה, לפסגה הזאת של עקבה, אגב, היא נכשלה, ברור לך שהיא נכשלה, גם אתה יכול לראות לפי הפיגוע שהיה באותו יום של הוועידה, כפי שציינת, וגם כפי שאתה רואה, לא מדברים על תהליך המשך הרי צריכה להיות עוד פגישה בעוד כמה ימים בשארם א-שייח, פגישת מעקב אחרי מה שסוכם בעקבה. צריכה להיות פגישה בשארם א-שייח במצרים, ואף אחד לא מדבר על זה. עכשיו, מה שקרה בעצם, כל הפסגה הזאת, או המפגש הזה החל
בעקבות עסקה שהייתה בין ישראל לפלסטיני בתיווך אמריקני, הפלסטינים משכו את הצעת הגינוי שלהם שהם הגישו למועצת הביטחון של האו"ם על הרחבת ההתנחלויות, בתמורה לכך שישראל תסכים להקפיא את הבנייה בהתנחלויות לכמה חודשים. זו הייתה הצעה אמריקאית, שני הצדדים הסכימו, ואז החליטו לעגן את זה בהסכם כתוב, ואז כל העניין הזה של עקבה עלה שוב כמקום פגישה אפשרי, באמת הצדדים נסעו לשם כדי לחתום על ההסכם הזה, וגם כדי לסכם על צעדים לקראת הרמדאן, להרגיע את השטח. זה נערך בירדן, מכיוון שירדן היא באופן רשמי אחראית על הר הבית, וישראל הייתה אמורה גם להודיע על שורה של הקלות, צעדים בוני אמון, לקראת הרמדאן. בינתיים הגיע הפיגוע בחווארה והפך את היוצרות, ויש מתיחות גדולה מאוד בין ישראל לפלסטינים, ויש גם מתיחות רבה מאוד במזרח ירושלים. זה נושא שצריך לתת עליו את הדעת, וזה בעקבות ההתבטאויות של השר לביטחון לאומי, איתמר בן גביר, בדבר הריסת הבתים, ובדבר פעילויות במזרח ירושלים במהלך חודש רמדאן. זה דבר שאף פעם לא היה, שישראל הבינה את המצב הרגיש והנפיץ של החג הזה, חג שצמים בו, וארגוני הטרור מנסים ללבות את האווירה הדתית לצורך ג'יהאד נגד ישראל. ואני חושב שהמדיניות הזאת להתנהג כרגיל ברמדאן ולהמשיך בכל הפעולות האלה המשטרתיות במהלך החג הזה היא טעות גדולה מאוד. אני חושב שזה יעודד את הטרור הפלסטיני, והפלסטינים יוכלו להאחז בזה כדי לשלב את הרוחות במזרח ירושלים, ומן הראוי שתהיה מחשבה שנייה בנושא הזה, עדיין לא מאוחר לעצור את זה. יוני בן מנחם מזרחן, הדברים מאירים עיניים מצד אחד, מאידך מטרידים ומדאיגים, ואנחנו כמובן נפקח עיניים ונעקוב. נאמר לך תודה רבה על הרעיון הזה. תודה לך. ונודה גם לכם, צופות וצופים יקרים שהייתם איתנו. נזמין אתכם להצטרף אלינו לתכנים נוספים בכל הבמות שאתם כבר מכירים, ביוטיוב, בפייסבוק, באתר האינטרנט וגם בקבוצת הוואטסאפ השקטה. תצפו ותשתפו. עד הפעם הבאה, תודה ולהתראות.